הלו חברים, כאן ליאב, אח של לינוי ואילה, שהיו בסרטון הקודם. והיום רציתי להראות לכם את בובספוג, איך שהוא זז. אני מתערב איתכם שהוא לא יכול להגיע עד לאיפה שאני מראה עכשיו, מעל הקופסה של ההוברבורד. אני מתערב איתכם, הוא לא יכול להגיע. איך הוא עשה את זה? אני בשוק. טוב, עכשיו אני מתערב איתכם שהוא לא נכנס לתיק שלי. הנה התיק שלי. אני מתערב איתכם, הוא לא נכנס לשם. איך הוא עשה את זה? אני בשוק. עכשיו אני מתערב איתכם, פעם אחרונה אני נשבע. הוא לא מגיע ליד המחשב שלי. הנה המחשב שלי, זה זה. אוקיי, אז אני מתערב איתכם, הוא לא מגיע לשם. אני מתערב. איך הוא עשה את זה? הוא אשכרה ליד המחשב שלי. אני לא מאמין. טוב, אז זה היה הסרטון להיום. מקווה שנהנתם. אל תשכחו ללחוץ על הסאב, להפעיל את הפעמון ולתת לייק. ביי ביי.